אהלן חברים, זה שוב אני, ג'ומביאל בעורף, בעורף האויב, ג'ומביאל בעורף האויב, פאר 2. מצאתי לי פה איזה תפוח קטן שאני יכול לאכול ככה פה בשבי. מצאתי סטוק של תפוחים, האמת זה מה שמחזיק אותי פה, סיבוב תהיה, מישהו עובר. לא לנשום. זה השטח פנוי. בכל אופן, יש תפוחים שמצאתי פה באיזה מזווה מתחת למים, מישהו הסתיר אותם בתוך איזה מערה. בדרך כלל אני חוסך אותם, אבל עכשיו, מה שנקרא חג, אז אני מרשה לעצמי איזה תפוח לחג. הג'ומבר משבי אוהב, שאגיד לכם, לא אמרתי שאני אחזיק ככה מעמד, מקווה שבקרוב אנחנו נמצא פה תוכנית חילוץ או שיבוא לחלץ אותי. בכל אופן, אני אכל לתפוחים האלה. טוב, אני חייב לסיים, להתראות. יש איזה שמועה שיש פה פסטיבל, פסטיגל, פסטיזל, פסטי, פסטיבל, פסטיסל, פסטיסל, פסטיסל לוינה, פסטיסל לתל אביב. קיצור, אני הולך לראות כמה הופעות, נראה מה קורה שם בבמה המרכזית ובסמילנסקי, רחוב סמילנסקי, ובאר שבע בעיר העתיקה ברחוב סמילנסקי. היום היה לי רעיון ברדיו, אמרו לי איזה סיפור מזכיר לך ריחות. סיפרתם את הסיפור עם החוסר חמצן אחרי 40 דקות בדירת הקומנדו שלי עם הגרביים של הפועלים. בעריכות, בהזדמנות, אספר על זה בהמשך, אם אפשר, אם יהיה. אני הולך להופעה בפסטיבל סמילנסקי. זה רוק אנד רול. לא יודע מי זה, איתי שוסברגר הבסיסט. הבסיסטן. אני הירה. זו הופעה של אני לא יודע של מי. נשמע סבבה. אני פה in the streets. There is lots of people in the streets. אין איזו הופעה של ראודור נראה לי. איתי שוסברגר. שוסברגר. איתי שוסברגר. קיצור, לאנוש. אבל ההופעה שלי. מתי שהוא היום. ג'ומר והצרצורים. אני כאן מפסטיבל סמילנסקי, מחזיר לך את השידור. זה אולפן בגלי צה"ל. הייתה לי סתימה במקלחת, עם בדוש, אני מתקלח, המים עולים, תמורות הזרם, כשהם ירדו, שם פומפה. בקיצור, מכאן לשם, משם לכאן. ג'וני, come back here. בקיצור, לקחתי הצינור עם המים. פתחתי הביוביסט, נכנסתי הצינוריסט ו... סתימה נפתחה. זה כיף שסתימות נפתחות. לפעמים אתה פשוט צריך לדחוף צינור עם מים. גלו, גלו, גלו. אני נמצא פה בגן של אלנבי. אלנבי זה ששחרר את באר שבע. מדינת ישראל מלאה בכאלה ששחררו את אמא שלהם ואת אבא שלהם. קיצור, אני נמצא פה אחרי המסיבה של אליס. אליס, שומעת? אליס, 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 אליס אבבה. אני עליתי מאליס אבבה. היה פה מסיבת תה. כל מיני אנשים. תה ופסטה. יש להם מכונת פסטה. אתם רואים? שרה גרה שיר שמח. שרה שרה שיר שמח. אני מתעורר בבוקר.
בבוקר. אתה רואה? בבוקר. בבוקר של הדומב. פתאום המזגן מטפטף לי. טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה. אני בודק, מנסה, פותח. רוצה לראות מה קורה. קיצור. מה מסתבר? יש צינור בחוץ. צינור שמוציא את המים של המזגן. לא יודע איך שהוא, הזזתי אותו, מה הזזתי אותו, יצא ממנו מלא מים. עכשיו אני דיברתי עם לי דורפמן, שהיא יודעת הכל על מזגנים היום, והיא אמרה לי, תשמע, אולי זה הצינור בחוץ. אמרתי, יאללה, בוא נלך על מה שהיא אומרת. בקיצור, המזגן הפיק טפטף, אני מקווה שזה יהיה מה שנקרא, שהטפטוף יהיה מה שנקרא, נשכח אותו, שיהיה בעבר. וזהו, איזה כיף לי. מה המצב? אני יושב פה בלחמן ג'ונגל קקל 82. בקיצור, הוא אומר שביום שבת בבוקר 11:30 יהיה ג'אפי. זה מה שהוא אומר. מה המצב המפוקפק? Oh yeah! בקיצור, אנחנו נצא פה בקקאו 82 בעיר העתיקה, באר שבע. יום שבת יש ג'חנון, מחר לדעתי יש ג'ן ב-5 או 6. תגור. אני יושב לי מנגן לי במר עם החברים. סודנלי בא אליי איזה אחד פה, הוא עושה לי כאן יטוש. הוא בא אליי, נותן לי בעקיצונת. אני חושב זה יטוש מניאק. למה? הוא ראה כל האדם שלי עסוקים, כל המחשבה שלי לא תפוסה בכלל בדבר. הוא התגנב, הוא בא ועקץ אותי פה בתוך לחי שלי, which is בכלל לא מתקבל על דעת שלי בתור בן אדם שיתוש יבוא אליי while I'm playing in my guitar and is going to give me an akitsayon on the lechi just because he's yetush. He's a yetush maniac. I think all the yetushes are maniacs, you know, but it's something that God made. Yetush. יטוש, I'm gonna give you a little push and you're gonna die, motherfucker, you're gonna die. חשוב שאתה הולך בשוק לקחת את הארנק. אם אתה לוקח את הארנק אז בעצם אין לך לשלם, לא? אתה הולך בקיצור, הלכת להסתפר אצל שי. שי לא יודע מה נסגר איתו, אבל אני אומר לכם, מה שהלכתי להסתפר אצלו, אין שערות, אין שערות. כל אופן חברים, נגיע יום שישי. יאללה, שבוע הזה עד ישראל, יאללה, אנחנו מגיעים קצת בנחמן ג'ונגל. שיהיה כיף. יאללה, איזה עייפות להיות של הסופש, נראה לי מכל הבצל והתפוחי אדמה וכל הדברים האלה ביניהם. אבל נחמד שאתם מסתכלים לסרטונים. תשאו איזה לייק, תשאו איזה שייר, תשאו איזה שור שובר. ותשאו איזה פידבאוויק. יש לי עכשיו, אני נוסע עם איציק, אתם רואים? מה יש לזה? Oh yeah, see you by then, Charlie. מה המצב? יש דיבור כזה שאם יש לך גוש גדול ואתה רוצה להוציא אותו, במקום לעשות להוציא את כל הגוש, תפורר אותו לחתיכות קטנות וכל פעם חתיכה קטנה תזרוק. למה הדבר דומה? נו, על הסרטונאז'. זה מה שאני אומר, על הסרטונאז'. כל פעם אתה לוקח עוד איזה חתיכה מהגוש ומוציא אותה, עוד חתיכה מהגוש ומוציא אותה. מזכיר לי סיפור שהיה פעם עם איזה נמלה שלקחה גרגיר חיטה, הלכה לה הביתה, לא זוכר באיזה מקום זה היה. אני חושב שהמלך רצה לשמוע סיפור שהוא אף פעם לא שמע, כי הוא לא צריך לישון. ואז הגיע איזה עיקר וסיפר לו את זה, שכל הזמן באה נמלה, לקחה גרגיר חיטה, הלכה הביתה. כך הוא סיפר לו את זה כל הלילה, ואז המלך נרדם.
אפרופו גוש. שמו שזה ספר חן, אני אומר לכם, אני עושה לו שיימינג עכשיו. בגלל שאל תלכו בכלל להסתפר אצלו. למה? מה קרה? אני גם באתי להסתפר אצלו. עכשיו תשמעו, מי שמכיר אותי יודע שהיה לי טלטנים, היה לי שיער ארוך, היה לי שיער צהוב, היה לי כל מיני שיערות. והבן אדם פשוט עשה לי איזה תסרוקת, ומאז אני קרח, שום דבר לא צומח לי על הראש. אז אני אומר לעצמי, תשמעו, אני חושב שכדאי לכם לא להיכנס לבן אדם הזה, הבן אדם הזה באמת... לא באמת, אני עושה לו שיימינג פרו, אני... לפני כולם. ובמקרה גם עומד מחוץ למספרה שלו. אתם יודעים, בן אדם פוקפק, אני אומר לכם, אני שהיה לי טלטלים, מה זה טלטלים? היה זה צחת, מה שנקרא. היה לי שיער פורה. פעם אחת הסתפרתי אצלו, תראו מה קרה לי. אין שיערות, אין כלום, אני רואה את המשקפיים, תראו, אין כלום, כלום. אל תלכו אליו, אל תלכו אליו. וואלה, מזמן לא דפקתי איזה סרטונש במער, במער של הצהריים. איך לשוק? קצת ירקות, קצת תפוחי אדמה, קצת עגבניות, קצת מלפפונים, קצת יעני... אז עשה לך, עשה לי מלבניות, אז עשה לך, עשה לי כל מיני, אז עשה לך, אני התחילה עם משהו פני. קיצור, אני הולך לי בדרכי, רואה את השמיים, איזה יפים השמיים, כולם צופרים, יש פה מלא רעש, שאני לא בא לי להתעורר פה, אבל ככה בצהריים, סוענים בבאר שבע. איזה מי שאמרה לי, ג'ומבר, תנשום, ג'ומבר, תנוח. פורט, לא בא לי לנוח, יש לי אנרגיה, אני לא ינוח, לא מתאים לי לנוח, את רוצה לנוח, תנוח. לא מתאים לי, מה קרה? מה זה כל הזמן? תפסיק להסתכל לי על הבטן גם, מה זה קשור עכשיו? סתם נכנסתי בסיטואציה. בכל אופן, אני נמצא פה לקנות כמה עגבניות, כמה פלפלים, כמה לימונים. איזה תפוח אדמה. תפוח אדמה, ידעתם שתפוח אדמה זה בכלל לא תפוח אדמה. שעכשיו גדל, שנה שמים אותו בתוך בלוט עם בוץ. ידעתם?